למה אומנויות לחימה במסורת ישראל נקראות דרך ארץ? רוב ספרי התנ"ך נכתבו לפני הנפילה לשבי בבל, ולכן אומנויות לחימה היו נקראות בשפה ברורה וחד משמעית. אדוני איש מלחמה, אדוני שמו. שמות ט"ו ג' ללמדם מלחמה, שופטים ג' ב', גיבור חיל ואיש מלחמה, שמואל א' ט"ז י"ח. אדוני צורי המלמד ידי לקרב, אצבעותי למלחמה. תהילים קמ"ד א'. 60 גיבורים סביב לה מגיבורי ישראל, כולם אוחזי חרב, מלומדי מלחמה, איש חרבו על ירחו. שיר השירים ג' ז'. אשת חיל מאמצע, משלי למד א' י'. בני חיל אנשים נושא מגן וחרב, ודורכי קשת ולמודי מלחמה. דברי הימים א' ה' י"ח. המצב השתנה בתקופה אחרי חורבן בית המקדש השני. דיכוי כל המרידות על ידי הרומאים ורדיפות האויבים הכריחו את מחברי המשנה להשתמש בניסוח הניטרלי והמופשט כמו דרך ארץ. המושג דרך ארץ נכון גם לתיקון מידות, גם לפרנסת וכלכלת המשפחה וגם לאומנויות לחימה. הסיבה היא שפעם כישורי אומנויות לחימה היו מקנים לאדם מקצועות בעולם העתיק. התנועות של אומנויות לחימה הן אותן התנועות של חורש שדה, קוצר, נפח, חוטב עצים, יוצר כלי חרס, דייג, צייד, מעבד אורות ועוד. קדמה טכנולוגית שהופצה על ידי מלכות רומא בכל העולם הפכה מלאכות עתיקות למיותרות בחיי יומיום. במרוצת השנים, היעלמות המלאכות העתיקות השכיחה תרגול שיטות של עבודה רוחנית. לכן, בכל העולם המודרני, הרוחניות בטעות מזוהה עם מיסטיקה, צומות ותפילות.